יש שאומרים שלכל אדם יש שליחות בחיים. חשוב שתהיה שליחות בחיים, אך לא כל אדם מוכן לוותר למען אותה שליחות. ואתה אבא, איזו שליחות הייתה לך. הרב שהיה אמור לערוך לך את הברית הכריז קבל עם ועדה שעוד תהיה מנהיג גדול בארץ ישראל. אבל אם להסתמך על עדותיך ועל מילותיך, הרי שנסיבות החיים הולידו את המנהיג שבך. כמה התגאית בבניין הארץ. ואני אומרת לך רבה, לא רק בבניין הארץ, אלא בבניין החברה הישראלית ותיקונה. בלעדיך ובלעדי החברים האדמיצים שלחמו לצדך, פניה של החברה הישראלית היו שונים ומנוכרים לאוכלוסיות שלמות. הצלחת בשליחותך אבא. עשית מעל ומעבר למה שמצופה ממנהיג גדול ככל שיהיה. נוח על משכבך בשלום, אבא, אהוב שלנו.